ברגע שהבלון יעבור למצב ורטיקלי, אז אני כבר אצטרך שכולם יהיו זמינים לעלות לסל. אנחנו כולנו צנחנים של פרדייז, חוף הבונים. יש תמיד איזו תחושה כזאת שצריך לעשות משהו שהוא נורא קיצוני, הוא נורא בקצה, אבל זה לא משהו שהוא אקסטרימי וטירוף, כלומר אנחנו עושים אותו בשגרה. אין דרמות, אנחנו הולכים לקפוץ כמו שאנחנו יודעים תמיד, לפתוח מצנח כמו שאנחנו יודעים תמיד, ולנחות. אף פעם לא הצניחו צנחנים מכדור פורח בסדר גודל של קבוצה בישראל. אנחנו צריכים היום 7 צנחנים. זה דבר שהוא חסר תקדים, זה דבר שהוא ממש מרגש בשביל כולנו. אפילו שהעבודה שלנו היא נורא מיוחדת, אז מדי פעם צריך לעשות משהו ממש הרפתקני, וזה מה שכולנו באנו לעשות היום. מה שנקרא לגמרי לא פשוט. אני כאילו מחזיק. כן. אנחנו נותן לך מלא זמן עוד. כשאנחנו באים לעשות פעילות כזאת, ברור לגמרי שקודם כל מה שחשוב זה הבטיחות. ברגע שיש משהו אחד שלא נראה כמו שצריך, הפעילות יכולה להתבטל באוויר ואנחנו ננחת בדיוק כמו שאמרנו. עומדים, רדי, סט, הופ, לאט לאט. קו בסיבוב הרגיל, ככה, אחד קטן, 2. יש מלא זמן. אוקיי. פלוטו מפורית, חרב בלון בבועת מולדת במרבי 5. אני רוצה לבקש אישור לעלות ל5 דקות למרבי 5.5 ואני יורד חזרה לגובה חקלאי. אפשר לעלות כאילו? אפשר לעלות, כן. רגע, מי קודם? שיהיה מוכנים. 20 שניות עדיף. חבר'ה, להשתדל לא לזרוק את עצמכם עם יותר מדי קפיפה. הדימו. אוקיי, תסתכלו לשם. האופק שלי חבל על הזמן. עוד לא לקפוץ, חבר'ה? עוד לא לקפוץ. יש? אנחנו עושים רדי סט גו עם היד, וישר מביאים את היד לפה. אני כן, אתם? מבקש מכם לחלקו את החברים שלי. אוקיי. הנה, שים לב, הצנחנים כבר מתכוננים לצליחה. בראבו נובמבר רומא. בלון בבועת מולדת יורד חזרה ממרבי 5 למרבי 3 ולגובה חקלאי לקראת נחיתה. קיבלתי נוחת.
גובה 6,000 רגל בשמיים, האוויר נקי לגמרי, רואים את כל הכנרת, את החרמון, והחבר'ה האלה יוצאים החוצה מהסל ועוזבים אותנו. אתה יודע, טסתי עם הליקופטרים, מטוסים, F-16, אבל זה? ביפר. אשכרה, זה לחזור אחורה בזמן. לגמרי. שכחנו בכלל הכל, אנחנו הורים. לגמרי. הורים ושניים. אין אישה, אין כלום באותו לא, רגע. אני אמרתי לאשתי, למרות הצניחה אני עדיין אוהב אותה. החבר'ה האלה שעכשיו תקועים שם למעלה. למה לא לקפוץ? מה אתם עושים שם אנשים? תקפצו. לעלות בלי לקפוץ זה נראה לי כאילו... ממש. עכשיו צריך ללכת לשתות שמפניה, זה נורא חשוב, זה מסורת של כדורים פורחים. הופה!